כל שיעור רק משעמם אותי שיעור היסטוריה גם אותך מאור? כן, בוא נראה איך נראה מה מאור. כי כל פעם זה רק... מתי קומות ישן. Very old floor in the cellar. אתה יודע, אני לא לוקח תמיד את הדברים שאמורות שיהיה לקטריות שיהיה נכון מאור? גם אתה לא לוקח דברים. זה חנייה, זה חנייה. זה חנייה. מינוס אחד תלכת, הוא מינוס אחד. מינוס אחד זה קניון. לראות את המעברים התת-קרקעיים, בוא נעבור בהם בבקשה. נעבור בהם, נעבור בהם. מספר נוסעים 14,050 קילוגרם.